השבוע נחשף מסמך מרתק שחיברה קבוצת אקדמאים, ויש בו תוכנית מסודרת ליום שאחרי עזה. היא מפרטת מה בדיוק צריך לקרות כדי שבעזה יצמח דור שנוכל לחיות לידו, וזו לא תוכנית שלום, אלא תוכנית אולי לניצחון מוחלט, אם תרצו. פרופסור דני אורבך, היסטוריון צבאי, מכותבי המסמך. שלום, אדוני. שלום, ערב טוב. ואני יודע שהמסמך הזה מגיע למל"ל ומתייחסים אליו ברצינות. תפרט איך מצליחים לנצח את חמאס. הרעיון מאחורי המסמך הזה, שאנחנו לא יכולים לחיות עם משטר חמאס בעזה. 7 באוקטובר הראה את זה. מצד שני, עזה לא תיעלם לשום מקום. היא תישאר פלסטינית וערבית. לכן צריך איזו טרנספורמציה בעזה. ואנחנו מנסים ללמוד ממקרים של עבר. הצלחות וכישלונות, גרמניה, יפן, עיראק, אפגניסטן, והממשל הצבאי הישראלי בשטחים, איך בדיוק עושים את זה. זאת אומרת, אתה צולל שם לתוך המסמך ואתם מסבירים, תראו מה קרה באפגניסטן, תראו מה קרה בעיראק, נכנסו האמריקאים, תיארו את השטח, אבל אז יצאו החוצה, ואז צמחה לך שם עוד הפעם איזה קני טרור שהיו אפילו יותר גרועים ממה שקרה קודם. אתם אומרים, אל תצאו מעזה. זה לא בדיוק אל תצאו מעזה. אנחנו אומרים שישראל לא צריכה להיות בעזה באופן קבוע. מטרתה של ישראל היא לא לשלוט בעזה. ישראל צריכה לומר שאם מישהו אחר לא יסכים לבצע את הטרנספורמציה הדרושה, היא תישאר בעזה. זאת אומרת, בשלב הראשון אנחנו בעזה. מכיוון שהצד השני לא מעניין אותו אובדן חיי אדם, לא מעניין אותו הרס נדל"ן, דבר אחד מעניין אותו, אובדן קבוע של שטח. וזה המינוף שאתה צריך להשתמש בו. כי אם אתה תאמר אני עוזב את עזה, לא משנה מה. למה שמישהו יתאמץ כדי לתת לך איזה סידור חלופי? זה כאילו שאתה הולך למוכר, ואתה אומר לו, אני חייב לקנות עגבניות עד הערב, אין לי אף חנות אחרת. ומן הסתם יפקיע לך מחיר. אתה חייב אלטרנטיבה, אתה חייב את המים, והמים הזה הוא משטר צבאי. ואתם מדברים גם על תודעת תבוסה. אתם מדברים על זה שהצד השני צריך להבין שהביסו אותו. איך עושים את זה? קודם כל, השתלטות על שטח. שלצד השני לא יהיה שטח שהוא ישלוט פה, אובדן ריבונות של חמאס, ואם אפשר, משפטים פומביים לבחירי חמאס. כמו בגרמניה ויפן. אתה לא יכול שהמנהיגים שלך יעמדו למשפט, ועדיין לטעון שניצחת. אז אנחנו צריכים להבהיר לצד השני שהוא לא יהיה יותר מדינה. אולי חמאס יישאר כגרילה. אולי חמאס יישאר כרעיון, אבל מה שיכול לעשות התקפה כמו ה7 באוקטובר, זה אך ורק ממשלה גלויה עם שטח שהיא נהנית בחסינות. וזה מה שאנחנו רוצים לפרט. ויש שם איזו נקודה שאתם אומרים, אני לא יודע כמה יקבלו אותה בהבנה בישראל, אתם אומרים, את דרגי הביניים ומטה של חמאס, אתם לא יכולים לפרק, אתם לא יכולים לעצור, תנו להם להיות חלק מהבנייה מחדש של העיר. זה לקח ברור מההיסטוריה. בכל המקרים שהצליחו של טרנספורמציה, בעיקר גרמניה ויפן, בנו את המדינה נאצים לשעבר, ביחד עם מתנגדי משטר לשעבר, ואנשים שהיו שותפים במשטר האימפריאליסטי היפני. כי אחרת הם יוצאים נגד הממשל החדש. אחרת לא היה אף אחד שינהל את המדינה. בעיראק טיהרו את כולם, כל מי שהיה קשור לסדאם חוסיין. התוצאה הייתה כאוס מוחלט. כי לא היה אף אחד עם ידע כדי לנהל את עיראק. הביאו כל מיני גולים מחול, והם האחרונים שהיו יכולים לעשות את זה. לכן, לתאר את אנשי הזרוע הצבאית, מי שעם דם על הידיים, ההנהגה הבכירה, אבל טכנוקרטים, אפשר שתפתח. כל מי שמייצר את המנגנון. את מסכימה, אגב, עם התפיסה הזאת? אני לא קראתי מסמך, מאוד מפורטת, אתה יודע, כאילו, כן, זה ממש אבל זה שיש מסמך והוא במל"ל זה כבר טוב. לא, אבל כן, אני חייבת להגיד שכאשר אנחנו מדברים על שלטון צבאי בעזה, וזה הרי המוצא, כן, כי אם אין משהו אחר, אם אין אלטרנטיבה, אז אנחנו נתפוס. הם צריכים לשלם בשטח. אני מדבר גם על ההחלפה של המנגנון, תיאור של השטח. בשביל הפלסטינים ברצועת עזה, זה המוצא הטוב ביותר שיש להם. הם אפילו רוצים את זה. תשאבו פנימה. אנחנו נהיה גרילה, אין שום בעיה, הם מוכנים לשלב הזה. עדיף לי שהם יהיו גרילה ולא ממשלה. אבל המחיר שאנחנו נשלם כחברה וכמדינה, כי בעצם זה אומר... יותר ממה ששילמנו ב7 באוקטובר. יותר מה7 באוקטובר. יותר ממה שאנחנו משלמים עד היום בעצימת עיניים. נשלם מחירות יותר גבוה. חברים, אחד. רגע. הדרך היחידה היא לקחת שטח. המטרה שלנו היא אחת. המטרה שלנו היא שיהיה בעזה משטר שלא יבצע בנו שום דבר, כמו 7 באוקטובר לעולם, וגם לא לשלוט בעזה. זו המטרה שלנו, ולא לתפוס שטח. הוא גם מסכים לזה. הכוונה היא בתקופת המעבר. אתה יודע איך אתה נכנס, אבל כמו סני, את לא שמעת את מה שהוא אמר. לא יודע איך אתה יוצא אם לא יהיה חלופה, אבל אם הוא אומר, אם לא תהיה חלופה, הוא אומר לתפוס שטח. רגע, שנייה אחת, חברים. ולנהל את
לשטח, אני חייב לומר שמה שמעניין גם בתפיסה הזאת, אתה לא מסתכל שנה, שנתיים, 3 קדימה, אתה אומר, אני רוצה לדעת איך אני מגדל את הדור הבא. בדיוק. עוד 20 שנה ועוד 30 שנה, כן, שהוא ידע. עד שאתה מוצא אלטרנטיבה. אבל תסתכל על עיראק איזה דור גדל שם. אז אנחנו לומדים מהכישלון. לא, אבל האמריקאים לא החליפו. האמריקאים לא שינו מנגנון. האמריקאים לא הכניסו חינוך. תנו לו לענות בבקשה. בבקשה. אנחנו לומדים מהכישלון העיראקי והאפגני, ואנחנו לומדים מההצלחה הגרמנית והיפנית. פה ופה היה כיבוש. הכיבוש זה לא הבעיה. הבעיה זה איך עושים את הכיבוש. מה שעשו בעיראק זה לטהר פחות או יותר את כל מי שניהל את המדינה. כן, ובעודנו מדברים נעדכן ירי גם בבצת וגם בשלומי, אזעקות בצפון, שנייה אחת קסניה. מיד אנחנו ננסה יש להם, אנחנו עזה סגורה מכל הכיוונים. אוקיי, משפט סיכום. מדינת ישראל חייבת תוכנית ליום שאחרי זה בטח, לצערנו, ובטח כמו שאמרת, לא בתוך אהבתם, אבל צריך פתרון, הפתרון הוא פלסטיני, והפתרון הוא כנראה הרשות הפלסטינית, ולא טכנוקרטיה של חמאס. גם את הטרנספורמציה שאנחנו רוצים. זה הפתרון, וגם נתניהו יודע שזה הפתרון. אין מה לעשות. אין לנו התנגדות עקרונית לרשות הפלסטינית, אם היא תבצע את הצעדים הדרושים. אנחנו בעד שתבצע כמה שיותר צעדים לתקן את הפלסטין. אבל לא בכל מחיר. להישאר אנדרטת זיכרון למה שקורה למי שמבצע שואה כזו בעם היהודי, וזה יפתור לך את כל הבעיה של 20 שנה משטר צבאי וכו'. זה מה שצריך להיות עם ושוב אנחנו עם עדכון חדירת כלי טיס עוין באזור הצפון, גשר הזיו, לימן, נהריה. מיד ננסה להבין איך האירוע שם נגמר. המסמך הזה בחוץ, והמסמך הזה אני מבין שמתייחסים אליו ברצינות. לפחות טוב לדעת שיש איזו תוכנית עבודה. האם אתם מבינים שזה גם מתנקז לאיזה משהו אופרטיבי? אנחנו לא יכולים לדעת מה קבינט המלחמה יעשה, אנחנו יודעים שהאנשים הרלוונטיים קראו אותו, אבל אנחנו גם אומרים בצניעות המסמך, לנו אין את המידע המודיעיני המסווג והמעודכן ביותר. אנחנו לומדים מניסיון העבר, אנחנו מציעים עקרונות, ייקחו מקבלי ההחלטות העקרונות, ועם המידע המדויק שיש להם, יראו מה אפשר ליישם ומה לא. תודה רבה, אדוני. מעניין מאוד. היה להם מידע מודיעיני, גם הם לא ידעו כלום בסוף. טוב, אנחנו עם העניין הבא, כמעט